חברים, אני נמצא על הגג, גג שהוחלף, שופץ לפני עשור. למעשה כשלים בהרבה מקומות, פחי שבר מלוכלכים וגם מעוכים באזור של ה-45 מעלות. יש פה פח שבר מחורר שצריך לעשות לו תיקון. אם אתם רואים, יש פה חור. כל השלכת הזו יוצרת סכר, ואז בעצם יש overflow, מעבר של מים לתוך הגג. עכשיו בוטמים גם את כל הרוכבים עם סיקה, ואחרי זה גם אנחנו נשים על זה לייגו כתום שיהיה בגוון הטרקוטה. כמובן עוברים על כל הגג, רעפים שבורים, סדוקים, מחליפים, מסדרים פחים, פחי רעף של הערובה, ניקוי יסודי של הפחים, איתום רוכבים, איתום צנרת שממנה חודר מים, מעיפים את הפוליארטן המוקצף, הוא לא מיועד לאיתום. זה הגג לפני תיקון, נחזור אליו בהמשך. סיימנו את הגג, למעשה ניקינו את הפחי שבר, כל הפחי שבר נקיים, מסודרים, רוכבים אטומים, כל הסדקים נאטמו על ידי סיקה ולייגו, רעפים שלמים, צנרות שחותכות דרך הגג אטומים, גם הערובה, כל הצנרת של הדוודים קולטים במגמת ירידה. סידור הפח, למעשה הגג מוכן לחורף. תעלות נקיות, כל התעלות ניקוז מחוץ לגג נקיות.